שלום, כאן חנוך מהסטור ללימוד האילוסטרטור לעיצוב אופנה, לעיצוב גרפי ולגרפיקה ומוחשבת. מה שבעצם אני רוצה לעשות היום זה לדבר איתכם על הפנטונים, על הדבר הכי חשוב ביותר בעיצוב אופנה ובהכנת תיק מוצר דיגיטלי. אז את החלון של הסוואצ'ס הזה אני הבאתי אותו מווינדוס, סוואצ'ס, אתם יכולים לראות, הנה הוא יושב לי פה, נסגור אותו ואני אפתח אותו שוב פעם, ווינדוס וסוואצ'ס, הנה הוא כאן. ואני אראה לכם שלב אחר שלב איך בעצם אתם בוחרים צבע על פי קטלוג, על פי פנטון. פנטון זה בעצם חברה. אז אני בא לפה לסוואצ'ס ואני הולך כאן ל-Open Swatches Library, סליחה, הייתי מהיר מדי. יש לכם פה בתוך החלון של הסוואצ'ס חץ כזה קטן, צ'יק, חמוד. תבואו אליו, Open Swatches Library. מכאן תיכו ל-Color Books. וכאן יש לכם כל מיני פנטונים, יש Solid Counted, Counted, מיליון ואחד אלף דברים, יש פסטלים. אני אבוא אתכם על ה-Solid Counted ועל ה-Solid Uncounted, שזה בעצם כמעט אותו דבר. אז בואו נלך לפנטון ה-Solid Counted. סליחה, Counted, לא Counted, Counted, זה בעצם מצופה. הנה הוא נמצא לי פה. עכשיו, בגרסאות הממוחות יותר של אילוסטרטור, נעשו קצת בעיות, אבל אנחנו נסדר את זה. אנחנו עכשיו רוצים לתת צבע פנטון ממש על פי בחירה אישית. אז מה שאני עושה, אני דואג שיש לי כאן V, על show fine field. נמצא לי בעצם איזה אזור החיפוש. אני אבוא לפה ואני אטעין פה נגיד פנטון 151, לא יודע מה זה, אבל זה חום אם לא טועה. והוא מצא לי אותו פה ברשימה, אפשר ממש לחפש אותו כאן, אבל מה שאני אעשה, אני רוצה בעצם להתאים לי את הפנטון הזה פה בסוואצ'ס, כדי מה שלהכין לי בתיק מוצר שלי ולהראות להם את הצבע שאני בעצם רוצה. אז אני אבוא לכאן עוד פעם לפנטון Solid Counted, ואני אכנס לכאן ואני אגיד לו פשוט מאוד מאוד פשוט Add to Swatches. אז הנה הוא נכנס לנו כאן לבפנים. נעשה איזשהו ריבוע עכשיו, נצבע איתו, גם אם אתם מתקרבים מהעכבר הוא יראה לכם פנטון 151. יפה, אז את הראשון גמרנו. בואו נכניס לנו עוד פנטון. פנטון עכשיו אני אמחק את כל זה, צריכים עוד להקליד מהר כי יש לו קטע שאם אתם מתמאמים הוא ייתן לכם פנטונים אחרים. אז אני אקליד לו נגיד 100, פנטון 100, לא מסתבך, לא יודע איפה הוא נמצא, למרות שהוא הראה לי אותו כאן, אני אבוא לפה ואני אגיד לו כאן פנטון Add to Swatches. אז הנה יש לי פה שתי פנטונים. עכשיו אני אעשה כאן עוד ריבוע, ואותו נצבע גם בפנטון הזה. יפה. אז נגיד עשיתם איזושהי סקיצה, איזושהי גרפיקה, נגיד לחולצה, לא משנה מה, אני אעשה את זה ככה בשתי שניות. לא משנה, תסלחו לי שאני לא עובד פה בצורה מהירה. נגיד לו פה, נגיד זה בצל לי החסרה, נגיד זה הסקיצה שאני צריך לצור לעיצוב אופנה שלי. ואני אקח אותו ואני אשכפל אותו. כל זה, אני אקח גם לשים את שתי אלה בצד. ואני אשכפל אותם נגיד גם לפה. אפשר עוד ממש להמשיך לצייר פה את כל הסקיצה ואני לא אשעמם אתכם. זה נגיד אמרנו שהוא פנטון 100 וזה נגיד יהיה פנטון 151. יפה. עכשיו אני בעצם רוצה להוריד את הגוונים של הפנטונים שלי לדוגמה 50% מפנטון מסוים. שזה בעצם קורה לכם. אז בואו נראה מה, איך אני עושה את זה. אז בואו ניתן לזה את הפנטון הזה ולזה ניתן את הפנטון הזה. אלא אם אתם מתקרבים אתם יכולים לראות שזה בעצם 151 אבל על 100% שלו. עכשיו בעצם אני רוצה לעשות, להוריד את הפנטון שלי באחוזים. אז יש פה חלון של טרנספרנסי שלא תעיזו לגעת בו כי הוא לא יעשה לכם את זה. מה שבעצם אני אעשה, אני אלך לחלון הקולור שלי, אשים את הטרנספרנסי פה. חלון הקולור, גם אותו קיבלתי מהווינדוס, ווינדוס וקולור, הקיצור שלו F6. אך ורק דרכו אתם בעצם תורידו את הפנטונים, את האחוזים שלהם. איזה מספר שתרצו, אני אעשה 50% כדי לא לשעמם אתכם. מסמן אותו ואני אומר לו כאן 50% ופשוט עשו לו Enter, זהו 50%. גם בזה, גם לזה ניתן לו 50% ו-Enter. עכשיו אני בעצם רוצה את הפנטונים האלה גם כן להטעין לחלון הסוואצ'ס. ואז הם יראו בבית דפוס שהם יפתחו את ה-PDF שלכם, שזה בעצם 50% מהגוון הזה. אז מה אני בעצם עושה? אני אסמן אותו, ילך לחלון הקולור, ופשוט יגרור מפה לתוך חלון הסוואצ'ס. אותו דבר אני אעשה גם פה, ויגרור לתוך חלון הסוואצ'ס. בהתקרבות, אם אני אגע בזה או לא יכולים לגעת בזה, אתם תראו שזה בעצם 50% מפנטון 151. 50% מפנטון 100.
עכשיו אני אחזור ונגיד למה שללתי מקודם את חלון הטרנספרנסי. אני אקח את שני אלה ואני אגיד לזה שיהיה 100% רק כדי להדגים לכם למה. בואו ניתן לו כאן 100, פה 100, ולזה גם כאן אני אתן 100. קליק עליו עוד פעם, אני קודם מתבלבל. עכשיו, אם אני אקח את זה ואני אגיד לו בטרנספרנסי 50%, שזה גם כן Windows Transparency לאלה שלא מוצאים אותו, ואני אגרור נגיד מפה את הצבע נגיד לפה, בהדפסה הם לא יזהו את זה שזה בעצם 50%, הם יזהו את זה כ-100. אז רוב הסיכויים, אם השתמשתם בטרנספרנסי להוריד את האטימות של הפנטון, הוא יביא לכם את זה כמו זה. אז ראו זהרתם לא להשתמש בפנטונים בהורדת צבעים דרך הטרנספרנסי. מקווה שהועלתי לכם היום ונהניתם מהסרטון שלי, ואתם יודעים מהם עוד משהו קטן על פנטונים. עכשיו בעצם אתם יודעים שבהכנת תיק מוצר אתם חייבים לכתוב להם פה את הפנטונים ולעשות להם ריבועים קטנים ממש בצורה מסודרת. אז אותו דבר, אחרי שהטענתי את כל הפנטונים שלי, כך נמחוק את זה, נשכפל אותו עם Alt, כלי חץ שחור ו-Alt, יצרתי שכפול. את זה אני אתן לו 100%, ועכשיו אם אני רוצה אותם ב-50%, אני אשכפל אותם גם כן לפה. זה אני אצבע אותו ב-50%, ואת זה אני אצבע אותו גם כן ב-50%. אז בעצם ככה אתם מגישים לכם את התיק מוצר שלכם, את כל הסקיצות שאתם בעצם בונים. ואני שמח מאוד שנהניתם בסרטון שלי, תוכלו לבקר אותנו בלינק בתחתית הסרטון, והוא היה להזמין לכם קורס אילוסטרטור אונליין מקצועי לעיצוב אופנה דיגיטלי או לעיצוב גרפי ממוחשב. ואני שמח מאוד שנהניתם, בקרו אותנו באתר, צפו בסילבוסים של לימודים, צפו במדריכים נוספים, ואני שמח שנהניתם איתי. שלכם שבוע טוב וסולו אילוסטרטור, חפשו אותנו בגוגל אם אתם לא רואים לינק בתחתית הסרטון. בכיף, שלכם יום טוב, ביי ביי.